האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. כמו מנהיגים פוליטיים אחרים ברחבי העולם, הפוליטיקאים ברומניה הביעו את אבלם על מותה של המלכה אליזבת השנייה של בריטניה, שנפטרה ביום חמישי בערב בגיל 96. שלטונה של למעלה משבעה עשורים, הארוך ביותר בהיסטוריה של האנגליה, סימן את גורלם של כמה דורות של נתינים, והינו מתמזג עם גורלו של כדור הארץ, מהמחצית השנייה של המאה הקודמת, ועד לרגע פטירתה של המלכה. המלכה, מונרכית חוקתית, ששלטה מבלי למשול, עבדה עם 15 ראשי ממשלה בריטים, מווינסטון צ'רצ'יל האגדי ועד לליז טראס, שהחלה את כהונתה לאחרונה. לארצות הברית, השותפה האסטרטגית החשובה ביותר של בריטניה, היו במהלך תקופה זו 14 נשיאים, מהרי טרומן ועד לג'ו ביידן. היחסים בין לונדון למוסקבה, שתמיד היו מתוחים, נוהלו לאורך העשורים הללו מהקרמלין על ידי גלריה שלמה של מנהיגים סובייטים ופוסט-סובייטים, מהצורר הבולשביקי יוזף סטלין, ועד הנשיא המתרעם והבלתי צפוי ולדימיר פוטין. יחד עם מותה של המלכה אליזבת השנייה, תם פרק בהיסטוריה. בנה הבכור הופך למלך בגיל 73 בתור צ'ארלס השלישי. העיתונות מבוקרסט רואה בו ידיד גדול של רומניה, שבה הוא ביקר מעת לעת בשני העשורים האחרונים. המלך הבריטי החדש, שמוקצה מהמסורת, הן הרומניות והן הסקסוניות מדרום טרנסילבניה, תרם באופן עקבי לשימורן ולקידומן. הוא גם משלם מיסים לתקציב המקומי, כבעליהם של כמה בתים ומגרשים ברומניה. כמעט 3 מיליון תלמידים וילדים בגיל הרך ברומניה חזרו לספסלי הלימודים מיום שני. שנת הלימודים החדשה מביאה חידושים על פי החלטת משרד החינוך. במקום 2 סמסטרים, שהיו נהוגים עד כה, התקיימו 5 מודולי למידה, אשר יפרדו ב5 חופשות. מבחן הסמסטר לא יהיה יותר בגדר חובה, במקום ממוצעי סמסטר לכל מקצוע, יהיה ממוצע שנתי בודד. ממוצעי הציונים של כיתות ו' עד ח' יוסר מחישוב ממוצע ציוני הקבלה לתיכון. שינוי נוסף מתייחס לביטול ההוראות בדבר הרחקת תלמידים, בהתחשב בעובדה ש-12 שנות לימוד הן בגדר חובה ברומניה. אמצעי זה שמור לחינוך העל-תיכוני בלבד, שהוא אופציונלי. החידושים הם רק חלק מחבילת הרפורמות שמקדם שר החינוך הליברלי בממשלה של המפלגה הלאומית ליברלית, המפלגה הסוציאל-דמוקרטית והאיחוד הדמוקרטי של ההונגרים ברומניה, סורין קמפאנו. הוא נתון להתנגדות נחרצת בקרב אנשי מערכת החינוך, מאקדמאים ועד למורים במחוזות ומרקטורים אוניברסיטאיים ועד לאגודות התלמידים. עצומות המבקשות את פיתוריו אספו מהר יחסית עשרות אלפי חתימות. הכעס והתסכול במערכת ניכרים על פי הסקר האחרון של World Vision. 2 מתוך 3 מורים רומנים מציינים שתוכנית הלימודים עדיין עמוסה מדי, ונשירה מבתי הספר נותרה בעיה בלתי פתורה גם השנה. בשל העוני, 35% מבני הנוער סובלים ממחסור בציוד ובספרים לבית הספר. 1 מתוך 10 הורים מוציא לפחות ילד אחד מבית הספר, באופן זמני או קבוע, על מנת לעמוד בהוצאות. מחצית מהמורים מצהירים כי הם מיואשים מחוסר מעורבותם של ההורים בחינוך ילדיהם. 65% טוענים שדרוש יותר כסף למעבדות בתי ספר ולמרחבים המוקדשים לפעילות ספורטיבית. הממשלה בבוקרסט הקצתה 5 מיליון לי, שווה ערך לכמיליון יורו, מקרן העתודה, לכיסוי הוצאות השבת אזרחים רומנים שנותרו בחול, בשל החלטת החברה הפרטית הרומנית בלואר להשבית את טיסותיה. לאחר מכן על המפעיל להשיב את הסכום במלואו, הדגיש ראש הממשלה ניקולאי צ'וקה. כמעט 3,000 איש פנו לשירותים הקונסולריים, במשרד התחבורה גייס את החברה הממלכתית תרום, על מנת שמי שנפגעו מהביטול יוכלו לחזור לרומניה. בלואר החליטה להשעות עד יום שני, 12 בספטמבר, את כל הטיסות המתוכננות לצאת מנמלי התעופה ברומניה, עקב חסימת חשבונותיה על ידי מנהלת הקרן לאיכות הסביבה, לה היא חייבת יותר מ-28 מיליון לי. על פי נתונים שסיפקה בלואר עצמה, השיית הטיסות גרמה לביטולן של 400 טיסות, שעבורן יותר מ-54 אלף נוסעים רכשו כרטיסים. הרשות הלאומית להגנת הצרכן גזרה על החברה סנקציות לפני חודשיים, משום שמתחילת השנה ביטלה לכאורה טיסות רבות, החלטה שפגעה בעשרות אלפי נוסעים.
כפי שצפו הפרשנים, מליאת לשכת הצירים בבוקרשט דחתה את הצעת האי אמון בסער, הראשונה של הכנס הפרלמנטרי החדש, שיזם איגוד להציל את רומניה שבאופוזיציה, נגד שר האנרגיה הליברלי, וירג'יל פופסקו. מנהיג איגוד להציל את רומניה, קטלין דרולה, הצהיר כי תוכנית תקרת המחירים והסבסוד עבור מחירי החשמל והגז הטבעי, גרמה חובות לחברות קריטיות בכלכלה של רומניה, הפכה עשרות אלפי משרות לפגיעות והחלישה את הביטחון האנרגטי של רומניה, בהקשר בינלאומי קשה ביותר. דרולה אמר בנוסף כי פופסקו סתם שורף גז במשרד האנרגיה כבר 3 שנים. השר דחה את כל האשמות וכינה את גישת איגוד להציל את רומניה פופוליסטית. לטענתו, המנגנון החדש בנוגע לחשבונות צריכת האנרגיה ירתיע את הספקולציות בתחום. נשיאת הונגריה, קטלין נובק, שהייתה בביקור רשמי בבוקרשט ביום רביעי, הבטיחה כי גם ארצה תומכת בחבירתה של רומניה השכנה לאזור שנגן, יעד שעומד בראש סדר העדיפויות של בוקרשט. אנו מדינות שכנות וברצוננו להפחית מהמתיחות הקיימת, לא להגביר אותה, אמרה נשיאת הונגריה. היא הודתה שרומניה והונגריה לא תמיד יסכימו, אך הדבר החשוב ביותר הוא להיות מסוגלים לדון ולהקשיב האחד לשני. בתורו, הנשיא קלאוס יוהניס הביע את זמינותן המלאה של השלטונות הרומניים לשיתוף פעולה עם המדינה השכנה. הוא הדגיש כי ברומניה מכבדים את זכויותיהם של כל המיעוטים הלאומיים והם מיוצגים בפרלמנט. המיעוט ההונגרי ברומניה שמרוכז במרכז ובמערב המדינה מונה כ-1.2 מיליון איש, המהווים 6% מאוכלוסיית המדינה. המפלגה הפוליטית העיקרית שלו, האיחוד הדמוקרטי של ההונגרים ברומניה, היווה חלק מ-1996 ועד היום מממשלות קואליציה רבות בבוקרשט, בין אם מהימין או מהשמאל.